כאשר הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו לגאול את עם ישראל במעמד הסנה, כמו שמובא בפרשת שמות, בספר שמות, משה רבנו, אומרים חז"ל, 7 ימים התנגד לשליחות הזאת. ושואלים את השאלה, מדוע משה רבנו התנגד לשליחות? חז"ל אומרים שמשה רבנו כל השנים התפלל על הגאולה של עם ישראל, ועכשיו שהקדוש ברוך הוא שולח אותו, מדוע הוא מתנגד לזה? אומרים חז"ל שמשה רבנו, מגודל מידת הענווה והשפלות שלו, שלא החזיק את עצמו לאיזשהו אדם מיוחד או אדם גדול, על ידי זה הוא ראה את עצמו שהוא לא מתאים לתפקיד הזה. כאשר הקדוש ברוך הוא ראה, אחרי 7 ימים, שמשה לא רוצה ללכת בשליחות, כי הוא ביקש ממנו, אז משה רבנו אמר, אם מבקשים ממני, אני יכול להתנגד, עדיין לא ציוו עליי. ברגע שהקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבנו, אז משה רבנו התנגד מגודל הענווה שהחזיק את עצמו. כאשר הוא אמר לקדוש ברוך הוא, שלח נא ביד תשלח, כל מי שתשלח בעולם הוא יותר טוב ממני, אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני לא מבקש ממך ללכת לגאול את עם ישראל, עכשיו אני מצווה עליך, לך תגאל את עם ישראל. מדוע? מסביר רבנו בליקוטי מוהר"ן, על ידי מידת הענווה אדם זוכה לכל ההצלחות והעליות וההשפעות שיש בעולם. ככל שאדם זוכה יותר למידת הענווה, שהוא מרגיש שאני לא יותר טוב מאף אחד, אני כמו כולם, אפילו לפעמים פחות טוב מכולם, על ידי זה הוא ממשיך על עצמו את הרחמים, ההשפעות וההצלחות הכי גדולות. וממילא נלמד, כאשר אדם מתגאה, הוא מפסיד את מה שהוא יכול להשיג. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.